זה? זה הכותב של העבודה הערבית. אני חשבתי זה אמג'אז, נו, איך קוראים לו במציאות? זה ראיון למישהו בן 40. ערבי? כן. הוא לא רוצה מהעבודה, הוא מרגיש חנוק בבית. אתה לא שם תחתימה ההיק, אה? הוא אפילו לא בטוח שהוא הביט שלו. לא תסנעתי לך בבקר? מה פתאום? רק את עצמי אני אסנע. תסריטאי, סדרה חדשה.